התנגדות. לא נהיה נתינים ברודנות. לא נהיה חברו של משיח. לא נהיה עבדי ניסים במדינה סמכותנית. ולא נלך שולל אחרי דיבורים על אחדות ופשרה אצל האדון הרצוג, שמנסה למכור לנו מתווה של פשרה, אבל בעצם זאת רשת הצלה לסוכן החורבן. ביבי נתניהו, אין לך יכולת עמידה מול הקהל הזה. אין לך יכולת עמידה מול האזרחים החרדים לגורלם, הרמטכ"לים והאלופים, חתני פרס ישראל ופרס נובל, בוגרי הסיירות ולוחמי 73, הטייסים והשריונרים, הכלכלנים והרופאים, עורכי הדין והפרקליטים, המדענים ואנשי ההייטק, אנשי התרבות ואנשי בריאות הנפש, היועצים המשפטיים והמנכ"לים של משרדי הממשלה. איש אינו מנהיג אותנו, איש אינו שולט בנו, איש לא יכול להכתיב לנו את כיוון התנועה. אין ולא יהיה לנו נשק, עלובים שכמותכם, מה שעשיתם אתמול כשלקחנו טנק שלל. אין לנו נשק, אבל יש לנו כוח עצום ממנו. הערכים שלנו, התביעה שלנו לחירות, והידיעה, אין לנו ארץ אחרת, ואנחנו...